שלום צופים יקרים, חשבתי פעם על המשפט, איזה הוא השיר השמח בחלקו? ודאי שחשבנו. מי לא חשב? מי לא משתמש במשפט הזה? אז האמת שחשבתי עליו לאחרונה, והבנתי עד כמה אני לא מבין מה התכוונו חז"ל במשפט הזה. איזה הוא השיר? השמח בחלקו. תשאל כל אדם ברחוב, תגיד לי, מה ההגדרה של השיר? אז כולם יגידו פחות או יותר שההגדרה היא של אדם שיש לו כסף. אומרים חז"ל, לא, זהו השמח בחלקו. אבל שמח בחלקו זה גם אדם שהוא לא עשיר. אז הכוונה לשיר, למאושר, מה, מה קורה פה בדיוק? שאלה נוספת, ידוע שאין דבר שלא רמוז בתורה הקדושה. שואלים חז"ל בגמרא, המן, המן הרשע ממגילת אסתר, איפה הוא רמוז בתורה? אומרת הגמרא, המן העץ אשר ציוותיך לבלתי אכול ממנו אכלת. שם רמוז המן הרשע. נשאלת השאלה, הרי יש פרשה שלמה בתורה שנקראת פרשת המן. אז לכאורה, מה יותר מסתדר מלקשר בין פרשות המן למן הרשע? אומרים חזל לא. זה לא המן, זה המין העץ. מה הסיבה שדווקא שם קבעו חז"ל את הקשר בין המן ששם הרמז שלו בתורה הקדושה. המגילה מתארת לנו את רדיפת הכבוד של המן הרשע. כל הזמן מחפש אחר כבוד ומנסה להשפיל ולהוריד את מי שמנסה לקחת ממנו את הכבוד. המלך אחשוורושי מרומם את המן הרשע, מנסה אותו מעל כל, מעל כל פני השרים, והמן הרשע הולך, מתהלך בחצר המלך, מתהלך בשטחי הממלכה, וכולם קוראים ומשתחווה. יום אחד יוצא המן, ומתאר את המגילה, שמח וטוב לב. אבל אז קרה משהו, שהפך את השמחה לבדיוק ההפך. מה קרה? איזה אדם אחד, יהודי פשוט, לכאורה, שהוא לא משתחווה. וימלא המן חמה, משמחה גדולה. נהפכה לחמא. מה הסיבה? אדם אחד. 127 מדינות, כולם קוראים ומשתחווים. אדם אחד, אדם פשוט לא משתחווה, אומר המן, וכל זה איננו שווה לי. לא שווה כלום כל העושר והכבוד, בזמן שמרדכי יושב בשער המלך. מה הרמז של זה בתורה? נעבור לפרשות בראשית. חז"ל מלמדים אותנו שיש עיקרון זהה. להבדיל בין קודש לאכול כמובן ובאופן יחסי בין מה שהיה עם המן לבין מה שהיה עם אדם הראשון כפי שהוראו לנו רבותינו. אדם הראשון נכנס לגן עדן, כל עצי הגן לרשותו. אומר לו הקדוש ברוך הוא יש עץ אחד שממנו אתה לא אוכל. לא עברו מספר שעות ואדם הראשון מוצא את עצמו אוכל דווקא מהעץ האסור. כלומר לא משנה כמה שפע יש, יש משהו באדם שמושך אותו לשם. יוצא שבעצם העושר שלנו הוא לא טמון במה שיש לנו, אלא בהסתכלות שלנו עליו. אומר אחד האדמו"רים, אדם רוצה את מה שאין לו, לכן אין לו את מה שהוא רוצה. אם הוא היה רוצה את מה שיש לו, היה לו את מה שהוא רוצה. החוכמה היא להסתכל על הדברים שיש לנו ואותם להעריך. לא משנה כמה יש, השאלה איך ההסתכלות שלנו על זה. ממילא עכשיו מובן, איזו עשיר השמח בחלקו, חז"ל בעצם ירדו לסוף דעתו של אדם. האמרה הזאת היא בעצם משנה במסכת אבות. מסכת אבות מטרתה להנחיל לנו, האנשים הפשוטים, את ההסתכלות הנכונה על החיים. אנחנו מייחסים את העושר לאדם שהוא עשיר. אדם שיש לו הרבה, ממילא אנחנו בטוחים שגם העושר בחלקו. אומרים חז"ל, תדע לך, אותו עשיר, אותו סמל העושר שאתה חושב שנמצא שם, הוא לא שם. אלא איפה הוא נמצא? אצל אדם השמח בחלקו. אז איך עושים את זה? איך באמת מצליחים להתבונן על מה שיש? ולשמוח בזה, 60 שניות ביום. 60 שניות ביום, ואפשר להגיע לאושר. איך? עוצרים במרוץ היום, אם זה ביום, אם זה בלילה, למשך דקה אחת. מתבוננים על מה שיש, על הדברים שיש לנו. גם אם זה הדברים הכי בסיסיים ומובנים אליהם, גם עליהם. כי פעמים שהדבר הזה נלקח, רק אז מתחילים להעריך. אם זה האישה, הבעל, הילדים, עבודה, לימודים, מסגרת זו או אחרת. בריאות, לא חסר על מה להודות, רק מה? צריך להתבונן, להקדיש מחשבה, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה, כמובן גם לבקש על העתיד, אבל מתוך מקום שאני שמח במה שיש לי, ועל ידי זה ההתבוננות הקטנה הזאת, אפשר להגיע בעזרת השם למדרגה של איזו עשיר השמח בחלקו.